השרה רגב יצאה הבוקר מישיבת הממשלה ואמרה ליועציה 80% שהולכים לבחירות. ואם רגב המקורבת לראש הממשלה אומרת, כדאי לקחת את דבריה ברצינות. אין לי שום מושג מדוע ליברמן רוצה לקחת את הממשלה לבחירות, אבל דבר אחד ברור, ממשלה וקואליציה עם 61 לא תוכל לתפקד. נדמה שכולם ירדו מהעצים, כפי שדרש נתניהו, אבל דווקא ראש הממשלה טיפס על עץ גבוה מאוד שמקשה על הצדדים להגיע להסכמות. החרדים מוכנים להתפשר על חוק הגיוס, אולי שבוע מאוחר מדי. כחלון זוכה לגיבוי מנתניהו בנוגע לצורך להעביר את התקציב במועד, וליברמן עושה שריר, אולי בגלל שהוא יודע שנתניהו לא יסכים לשבת בממשלה עם 61 ח"כים בלבד, ויעדיף ללכת לבחירות מוקדמות. לא נמשיך לקיים ממשלה של 61 מנדטים. ולכן המשמעות היא שאם בימים הקרובים או ביממה הקרובה לא תהיה הסכמה רחבה, אנחנו עשויים למצוא את עצמנו במערכת בחירות בקרוב מאוד. כרגע השאלה זה האם הולכים לבחירות ומפילים ממשלת ימין, שזה מהלך מיותר, או לא, נשארים עם הקואליציה הטובה והיציבה הזאת. ובינתיים כאוס בקואליציה. בנט מאיים על נתניהו שאם הבחירות יוקדמו הוא ישקול להתמודד לראשות הממשלה, וכלל לא בטוח שימשיך לתמוך בו, ובליכוד לא נשארים חייבים. בנט חותר תחת נתניהו, נטען שם, ורוצה לדאוג לעצמו לסידור עבודה. רוצים להיות גם ראשי ממשלה וגם שרי ביטחון. קצת קשה להיות גם ראש ממשלה וגם שר ביטחון. צריך להחליט בנט מה הוא רוצה להיות, ראש ממשלה או שר ביטחון. ייתכן שיש מי שרוצה מסיבות פרסונליות לייצר משבר ולהוביל את המדינה לבחירות. עד מחר יצטרכו כולם לקבל החלטה האם הולכים לבחירות, ואם כן מתי, האם ביוני כפי שמבקש נתניהו, או אחרי הקיץ כפי שדורשים בנט, כחלון ודרעי.